אנו רוצים להמליץ לרשות המקומית לשנות את חוזה החזקה של הלוחות הסולאריים, להגדיל את כמות השטיפות בשנה ולהתאימם לימות אובך שמותרים אחריהם חול. נמליץ להתקין לוחות פוטו-וולטיים גם על גג בניין הטנא. בשנה הבאה נערוך תחרות תלמידים להצעות עיצוב מתקנים סולאריים נוספים בבית הספר. כמו כן, יאפשר בית הספר לתלמידים שרוצים ליצור שינוי משמעותי, לחקור את שוק קולטי השמש ולפעול יחד עם הרשות המקומית לשכנוע בעלי גגות להתקין מתקני ייצור חשמל כפרויקט אישי. אנו מעודד את התלמידים לסגור את החלונות בזמן הפעלת מזגנים. וההמלצה הכי חשובה שלנו היא לגורמי הרשות המקומית להחליף מזגנים ישנים בחדשים. החיסכון יכול להגיע לכדי 20-30%, ובנוסף תרומה משמעותית לאיכות הסביבה. צמצום משמעותי בעלויות התאורה, ההוצאה השנייה בגודלה, יכול להתקיים על ידי החלפת גופי תאורה בחדרים לנורות לד. צמצום נוסף בעלויות אנרגיה של המחשבים יכול להיעשות על ידי סגירתם בלילה. במהלך חופשת הקיץ יוגדר מצב שינה לכל המחשבים בבית הספר, דבר שנאמר לנו שנעשה, אך בפועל צפינו במצב שונה. אנו ממליצים לערוך פיילוט מפסקים חכמים הניתנים לתכנות וכיבוי מרכזי. התלמידים שהעלו את הרעיון מעוניינים לפתח מערכת בקרה ויקבלו מידע ממערכת השעות הבית ספרית. נעלה את המודעות לצריכת חשמל חכמה. נקים ונכשיר סיירת תלמידים בית ספרית שתעביר לכל תלמידי בית הספר הדרכה. תלמידים עם מודעות לחיסכון בחשמל ידאגו לחבות מזגן, אורות ומקרן בסוף היום, וידאגו לסגור חלונות בזמן הפעלת המזגן.